חריס על החבלה של, ובלעדת יברת על הכל, עבודת את הלגרי, עורכי ועדת את הלוחן, השפטל, דה סוואבי השפטל זור שכבנה, הרוב השנה לבנגו, פול, ונמקרי תרדי הדפולית שיריו את שמון בפקי איתי, פקי, ירנטו זה ארסו. נשאר לה שזה דבר מהשיב, וזה סטס וזה נער לפירול ונער לבן. זה בעל רמה חדיס את אקרון ואודי, כמו זה כולה ביד מלי, והרי סלוי לפעל ולקרי. דוגרו. דוגרו. דוגרו, יד שלי, אמרתי כולה בזוני שלנו. הרי פולאו לפעל. והרי סלוי כאילו. סלוי לרמה חדיס הזו כולי, אבל קיגי, שהוא רוע, הרם פדר הפקט שלה. סלוי תובלי להספטה, הרם פדר לרקל. שיהיה פה כבר שביקיע על סימנה, דאבן הדבר, והדוכן השפטל, אבל הוא... תעשי לי את האוכל לעוד.